שלושתה הפסדי חוץ בליגה. האם המומנטום הזה של שתי הקבוצות יימשך, או שנראה כאן איזשהו טוויסט בעלילה הזאת, נדע בעוד מינימום 40 דקות של כדורסל. יוצא לדרך משחק במסגרת המחזור ה-14, משחק השלמה בליגת ווינרסל בלבן. הקבוצה המקומית מחזיקת הגביע בני הרצליה, פועל גליל עליון באדום. מגיע מכפר בלום להתארח באולם היובל. יצאנו לדרך עם כדור ראשון, כדור לבן, כדור הרצליאני. זהו קופר, הוא נועק או חצי מרחק, רך ומדויק וקליל. ולא תאמין, כך בדיוק התחיל, או כך בדיוק נקלע הסל הראשון של הרצליה גם במשחק הקודם שלה נגד אילת. ומי שלא מספיק עדיין לזהות ורואה פה פרצוף יחסית לא מוכר, זה קופר מהרצליה. משתלב נהדר, בטח בכל מה שקשור ליכולת לנווט את המשחק של הקבוצה שלו. נמרוד לוי יודע ששעון ה-24 הולך ואוזל, אז הוא מייצר איזה הוק שאט בחוץ. גם הוא חוזר סנדי כהן, והנה קופר יוצא קדימה. קופר זה שחקן שחושב מסירה, באב זה שחקן שאוהב זריקות ממרחק. יש לו 3-4-5 כאלה כמעט בכל משחק, בטח בחודש האחרון. הראשונה שלו הולכת החוצה, והנה האדומים מחפשים נקודות ראשונות עם אירבו. צ'אצ'שווילי קצת תקוע, שוב זה סוף שעון, יראה בומרים שלשה בחוץ, ריבאונד, אורקו מעל כולם, שחרר את קופר, הוא ראשון לפני כולם, משאיר מאחורי הגב לבנבית, הכדור הזה בורח. אני לוקח את מה שאמרת על קופר, ואני מסב את תשומת לב הצופים שלנו. האיש חושב מסירה ואומן במסירה, לכל מי שעקב אחרי הקריירה שלו, שימו לב לאיש הזה, שבטח כשהוא רץ את המגרש הפתוח, יכול לייצר קסמים. לא, אתה יודע, החליף פה את הוקר, שהגיע באמת לסיוע במשחקי חצי גמר וגמר הגביע. נראה היה כמו אחת מהחתיכות הכי חשובות בפאזל הזה של הרצליה. נכנס לתמונה ונכנס בנעליו בצורה יוצאת מן הכלל, למרות שמדובר בשחקנים שונים. די-ג'יי קנדי, זריקה ראשונה שלו הולכת החוצה, והנה עכשיו פן פליט, לאחד על אחד. כהן בא לעזור, פן פליט עושה את זה לבד, מחטיא! אבל האוטלט פס הזה שלו נועק הוא פעם שנייה. צ'אצ'שווילי, סתם נקודות ראשונות לגליל עליון, הולך לקו העונשין, ואיזה יופי לראות את הביגמנים עד עכשיו. קצב משחק מהיר ראינו גם בתחילת המשחק הקודם של גליל עליון, ביד אליהו מול מכבי תל אביב, אמנם עם אחוזים הרבה יותר גבוהים מבחוץ, אבל כן עם ריצה מצד לצד. גבי צ'אצ'שווילי כרגע ארגז הכלים ההתקפי שלו מאוד מאוד מצומצם, צריך לומר, אבל תנועה ללא כדור, יכולת להגיע מטבעת לטבעת, אולי הכי מרשים בליגה. מהנוער של עמק ישראל, דרך הליגה הצ'כית השנייה, צ'אצ'שווילי, אולי האחראי על הפריצה של השנה כשחקן, חלק בלתי נפרד מהסגל של נבחרת ישראל. הנה באב, בלפליט, 2 מטרים מחוץ לקשת, משאיר את לוי מאחוריו, נותן את זה לקופר, חייב לחשוב זריקה ביד שמאל. היי בקופר, 1.83 מטר, בן 31, תחת העונה הזאת בדינייפרו האוקראינית. איפה אוקראינה של עכשיו ואיפה אנחנו? והנה כהן משאיר את אירבו על הגב. סנדי כהן, אטלט אדיר, זה אנחנו זוכרים עוד כשלבש צהוב כחול תל אביב. כמה מהלכים אדירים של סנדי כהן, כולל העבירה שעצרה את המתפרצת של גליל עליון לפני כן. ונזכיר, סנדי כהן מגיע לאחר משחק C שלו בכל מה שקשור לקליעה מבחוץ מול אילת, הצטרף לבאב שעד עכשיו היה פחות או יותר כל האיום של הרצליה מבחוץ. קנדי. עוד אחד שמגיע מאוקראינה, מפרומיטי, ראינו אותו משחק במדעי במסגרת ליגת האלופות של פיבה מול קבוצות ישראליות. שם את השתיים הראשונות שלו, יש לנו קצב טוב עם 6-4 מקומי. אתה יודע, החבר שלנו גור שלף, ההובי הכי גדול שלו זה לספור סמלים. לא יודע למה, יש לו איזה זיקה לסמלים, לא, מאיזושהי סיבה. וכל פעם כשהוא רואה איזה קנדי, איזה קופר, יש פה עוד לא מעט, ון בליט, צ'אצ'ה, מעניין לו בשמאל. שוב ראיתם את קופר מחפש את המסירה, מחפש את הפינוק לבן וליט, זה שוב לא צולח, אבל הכדור נשאר הרצליאני. הנה קופר מחפש את באב, השחקן, המוציא לפועל, העוגן אולי, אולי המנוע, אולי החוליה המחברת בהרצליה. עכשיו צריכה לבוא זריקה, במקום זה בא איבוד כדור, והנה מתפרצת לצד השני, רבו עכשיו משאיר את הכדור הזה ללוי, יש לו זמן לכוון, ולצלוף, נמרוד לוי, ידית,
תראה, יראה בו, סגנון הריצה שלו מטבעת לטבעת זה בסגנון הדוט היידה. מוריד את הגוף, נותן את הספרינט, עובר דרך שחקנים, הרבה, לא מעט פעמים זה חושף אותו למצב של עבירה תוקף גם במקרה הזה, אבל הייתה לו זווית מסירה טובה מאוד. הנה באב, מרים את זה. בחוץ, סונואקו לא מגיע לכדור, קנדי דווקא כן, מרים את הראש, יש לו את לוי בצד שמאל, יש לו את אירבו בצד ימין. כדור בורח לאייק אירבו, למשל, למשל. עוד לא מצא את הסטרוק, קריס באב. סונואקו, יורה בשביל כולם! אוקיי. ואני רציתי להגיד לך שאורן אהרוני צריך להיות טיפה מוטרד, כי מאז המהלך הראשון, לא ראינו את אונואקו מקבל כדור אפילו פעם אחת, למרות ששומר עליו שחקן קטן ממנו, בו, וכמעט כולם שחקנים קטנים ממנו, אז לא מוסרים לו בפנים, ידפוק לך שלושה. תגיד, יש סרט, הוא עוצר לזריקה כזאת ומוציא סבתא מהשלוש? חד משמעית, לא. באולסטאר, כן. הנה, יראה בו. פנים היופי ללוי שנועל את באב על הגב, ושם לנו שוויון על הלוח. 9-9, אמרנו קצב טוב. אמרנו אונואקו. מאבד. מאבד או אופנסיב? אופנסיב. עבירת תוקף, אונואקו אומר, וואט? בוא נראה. לא בטוח בכלל. אוקיי, הנחת כחול לבן. לא בטוח, בו אכל, לא יודע, טכנית. טכנית נגד אונואקו. עבירה שנייה. ובתמונה. כן, דבר אליי. בתמונה, קודם כל בני בקלו אגדי. אגדה אחת. ולצידו אחד שקוראים לו פיט מייקל. המגה אגדי, שחקן עבר אדיר. סוכן הווה אדיר, ובין היתר הסוכן של אונואקו, ועכשיו הוא יראה את אונואקו נח. הם מזוהה יותר עם ברצלונה, אותו מייקל. עם כבר סמלים. ואפרופו סמלים, אונואקו 5 נקודות, אבל הוא בחוץ. וזה יכול להיות משמעותי. אני מניח שיבלה את עד סוף הרבע לפחות על הספסל. תראה, אבל... רותח אהרוני על ספי שמש, אומר לו, אתה הורג לי את המשחק כבר בדקות הראשונות, ושוב, באבון עבירת תוקף גבולית. גבולית מאוד. מאוד. משלמים את המחיר בהרצליה בינתיים. שאלה היא איך הם מסתדרים עכשיו בהגנה, כשאייזנדוף מרים חזק מדי, צ'צ'שווילי, בהיעדר האיש והאפרו, עושה את מה שצריך לעשות. אבל הייתה צ'אצ'ה, האסרטיביות, לא לאפים, לא ליינים, לא כל מיני פינגר רולים. ככה אנחנו אוהבים אותך. קופר עכשיו. באב. מה עושים? עבירת מגן. אני בדרך כלל לא נוהג לתת שני לא יודע, אז אני אלך על לא בטוח, אבל... ניתן קרדיט לצפי שמש, עומד קרוב שם לאירועים. לא, אבל אנחנו פה קרובים לברק פלג. בוא ניתן לך מהלך של ניסיון. היה איזה מה? מהספסל? וברק פלג שיודע שאחרי טכנית לכיוון אחד, אתה חשוף, אומר, אחלה שריקה, יופי ספי, יופי כולם, הכל בסדר. בדיוק. הנה ולבליט, 5 דקות של כדורסל מאחורינו. באב, זריקה קשה. יא. דיברנו על זה שזה יגיע, דיברנו על זה שיש לו את זה, דיברנו על זה שהוא מוציא לפועל. בטח בהיעדר אונואקו העיקרי, זה בדיוק מה שהוא מראה לנו, והנה קופר, ממהר. העניין הוא שהרצליה הראתה לנו ממש לא מזמן שהיא יכולה להסתדר בלי אונואקו, אפילו משחק שלם, וכמעט לנצח. וזה מיסמץ' כי יראה בו נמוך וקטן מבאב, הוא מוצא את ונפליט חופשי לשלוש. קצר, קופר נלחם וזוכה. שחקן הנמוך על המגרש, רצה יותר מכולם. הנה באב עכשיו מול צ'צ'שווילי, לוקח תנופה, ייקח אותו לסל. או שיעשה את זה, יגזים קצת. הנה קופר. יופי של כדור לבן בליט. אמרנו קופר חושב מסירה ויודע את המלאכה. והנה הזדמנות להרצליה לשוב ולהוביל. שחקן מאוד מעניין, די-ג'יי קופר. אתה יודע, מגיע לכאן, דיברת קצת על הרזומה. לא היה סקורר, פחות או יותר בשום שלב בקריירה, חוץ מקולג'. וקולג' זה היה די מזמן. מגיע לכאן, במשחק הראשון, מספר דו-ספרתי של אסיסטים. אחוזים שלו כרגע מהשדה בינוני, מספר הנקודות למשחק לא מרשים, אבל הוא נמצא שם, הוא נוכח, ויש לו תרומה הגנתית. אתה יודע מה? בליגה שיש בה לא מעט גארדים הגנתיים טובים ומרשימים, יש לך אובה בירושלים, יש לך עכשיו קיירי תומאס ומכבי תל אביב, קופר, הנוכחות ההגנתית שלו, נמצאת פחות או יותר בקטגוריה הזאת. אוקיי, קצת הקסמתי. כמעט בקטגוריה הזאת. חזר לו היתרון להרצליה. מה עושים עם זה, אדומים? נותנים לאייזנדורף. כן, ידי מקבל. משתמש בחסימה של צ'צ'שווילי, ובעוד אחת שלו,
להוציא החוצה ללוי. קצ'שווילי מול סנדי כהן. רוצה לקחת אותו לצבע, לא יכול. אייזנדורף כן נכנס בקלות. עד עליה. אתלט אייזנדורף, מניח. איך שאני מחמיא להגנה של קופר, הוא פותח פה מעבר חצייה עד לטבע. צריך אפילו תקופה קצרה בפנתנייקוס. והנה באב. בתוך הצבע קצר. בורח ממגע. על המהלך שאנחנו אוהבים לקרוא לו דפלקס. מכניסים את הכדור פנימה, ושים לב, באב, דיברת עליו מקודם, לא לקח ברמת האחד על אחד עם הפנים לסל את צ'צ'שווילי, לא לוקח עד לטבעת עכשיו מול שחקן קטן ממנו, קצת מתפשר בזריקות. כן, אחת מארבע מחוץ לקשת, צריך לומר, הארבע האלה פנויות מדי, הם לא היו. ועכשיו הלבנים נותנים לקופר לנוח, מכניסים את קרביץ, בעונה יוצאת מן הכלל, יאיר קרביץ, הקפטן של הרצליה, כבר בגילו הצעיר, זכה להניף גביע המדינה. באב, משחרר את כהן. ג'אמפ שוט נקי, מדויק, מדוד חצי מרחק, מחזיר את היתרון להרצליה. איזו דרך יפה, מתחילת העונה ועד לשלב הזה של העונה, עשו שני הפורדים הישראלים של הרצליה, גם סנדי כהן וגם שון דאוסון. דאוסון. הנה לואיס נכנס, שבון לואיס. אייזנדורף יורד לספסל, עבד יפה אייזנדורף בשני צדי המגרש, למרות שאי אפשר להחמיא מי יודע מה להגנות, אם כבר 30 נקודות נקלעו בפחות משבע דקות. אבל קצב, קצב גבוה מגדיל מטבע הדברים גם את הסקור. זה נכון. הנה לואיס, מול באב. הגיעה הראשונה שלו בכדור, נותן את זה ללוי, מרגיש שהוא יכול לקחת את קרביץ לתוך הצבע. עכשיו צריכה לבוא זריקה, בכל מקרה שלוש שניות, בכל מקרה שונה 24 עזל, בכל מקרה הגנה טובה של הרצליה. נהדר, זה מתחיל מקרביץ. קודם כל קרביץ שמחזיק מעמד מול שחקן גבוה ופיזי ממנו, עומד על שלו, מקבל אחר מכן עזרה קטנה מוון וליט, פוזיישן הגנתי נהדר מבחינת אהרוני. קריס באב, ינהל עכשיו את ההתקפות יחד עם קרביץ, והנה וון וליט, תולש, חודר, מסתובב, מגיע קרוב לטבעת, מחטיא פעם ראשונה. יש מי שמתקן, וקוראים לו מוריס קם, והעסק הזה, בהיעדר הנואקו, מקפיץ את ברק פלג למזכירות לקחת פסק זמן. כי בסוף הרצליה מנצחת בכל מיני דרכים העונה, ואחת מהדרכים האלו היא האתלטיות, ועכשיו בהרכבים כאלה שיש גם סנדי כהן וגם קמפ, שזה אגב אותו קמפ שנראה היה כמו שחקן שלא קשור לליגה במכבי ראשון, נכון? אבל ממש לא קשור לליגה. אבל הנה אנחנו רואים דרך האתלטיות הזאת, ריבאונד תקפה, ארבעה להרצליה, חמש נקודות בהזדמנות שנייה, משם היא מצליחה לייצר את היתרון הקטן שלה בשלב הזה. המשחק בסיבוב הראשון בין השתיים הללו בכפר בלום היה חד צדדי. הוא היה חד צדדי כי הקבוצה באדום אז ברחה ליתרון של 28 נקודות עוד לפני ההפסקה, בדרך לניצחון 90-74. לא ככה סיפור בינתיים. הרצליה עם המהלכים הללו, שתי השלשות, אחת של הנואקו, אחת של באב, עושות פה את העבודה, תוסיפו לזה ג'אמפ שוט כל כך נקי ויפה של סנדי כהן, ביחד עם אותו לאה ועם ריבאונד התקפה כזה חשוב, אז תקבלו 17-14. צריכים לעשות את, בהזדמנות, את דירוג הדי-ג'אים באולמות הכדורסל שלנו. כמובן שהדי-ג'י הכי טוב בתולדות הכדורסל הישראלי היה בקריית אתא. כן. בהיכל הקריסקוס. בדיוק. למרות שנוגה ארז היה פה נחמד עכשיו. נוגה ארז זה הצגה. והנה, אם כבר מדברים על הצגה, הנה האזורית של הרצליה, אורן אהרוני, שלושה למעלה, שניים למטה, הסיגניצ'ר דיפנס של הרצליה העונה. מה עושה מול זה ירבו? עבירת תוקף. נמרוד לוי בא, דרס שם את באב. ברק פלג לא אוהב את זה. וושינגטון. הוא על הפרקט עבור האדומים, ברייס וושינגטון. ולוי לדעתי עם עבירה... עבירה שנייה. שנייה. כמו נואקו ינוח עכשיו לא מעט דקות על הספסל. מה שהופך עכשיו את ההתקפה של גליל עליון למעט... מאתגרת יותר מול האזורית, כי ככלל אצבע
מול אזורית אתה רוצה שחקנים בעלי קליעה, כשיש לך את צ'אצ'ה וברייס וושינגטון אחד ליד השני, אתה צריך לחפש דברים אחרים. אמרת קליעה? אמרת קריס באב, אחת מחמש, וכל הזריקות שלו הן נראות באמת בדרגת קושי גבוהה. למה? למה? ומה גבוהה? אם כבר בקלעים מסכינן, אז לואיס יכול לצלוף כשהוא פנוי. תכף איתי מוסקוביץ' ייכנס, והוא אחד שיודע לזרוק. יראה בומרים. ריבאונד של וושינגטון. לואיס חופשי, מכוון. אין אנד אאוט, אחוזים לא טובים מחוץ לקשת לשתי הקבוצות. אני ממשיך להיות מבסוט מקרביץ. גם בתוך האזורית, יצא למקום הנכון, העביר אחריות בינו לבין ון בליט בזמן. עובד יפה, מדויק וקשוח. שתי הקבוצות 3-12 מחוץ לקשת, זה לא מי יודע כמה, ון בליט. לא מצליח למצוא את הטבעת, אבל מגיע קמפ, פעם שנייה לוקח ריבאונד התקפה, פעם שנייה מעניש. רגע, אז הרצליה יותר טובה בלי אונואקו? נכון לעכשיו, מספרית, אין ביקוח. קנדי חופשי לשלוש, אצל קנדי זה נראה יותר טוב. וזה בדיוק ההבדל, מקודם דיברתי על המעברים האלה בין ון וליט לבין קרביץ, הפעם ברייס וושינגטון נעל את ון וליט שלא יכול היה להגיע. ואם כבר הזכרנו את קנדי, אז אולי התלהב קצת יותר מדי מהשלשה שלו, כי להגנה הוא לא ירד, וסנדי כהן עבר אותו כאילו הוא איננו. צ'צ'שווילי שולח אותו לשתי זריקות עם פאול ככה על הכיפק. קנדי יורד, אייזנדורף חוזר, גם מושקוביץ לראשונה על הפרקט, זה אצל ברק פלג. וסנדי כהן על קו העונשין. רבע יוצא מן הקש של סנדי כהן. סך הכל בן 26 מתאזרח, אוניברסיטת מרקט. משחק בשנתיים האחרונות במכבי תל אביב, כזה און אנוף כזה. מחטיא את הראשונה, רוצה לשים את הקבוצה שלו על 20. יחד איתו ון וליט, קרביץ קמפ, וגם שון דאוסון. אם כבר בנבחרת ישראל עסקינן. שתי החטאות של סנדי כהן. תראה את קרביץ, תראה את קרביץ, תראה את קרביץ. מרוויח פה כדור, תלפית עכשיו לקמפ. איזה יופי של התקפה. טאץ' פסים, מסירות, ליד קהל. כמה אתלטיות בחמישייה עכשיו של הרצליה. גם סנדי כהן, גם דאוסון, גם קרביץ, גם קמפ. מושקוביץ, אמרנו קלעי מול האזורית, אינסטנט אופנס. איתי מושקוביץ בעונה יוצאת מן הכלל, ואנחנו עם שניות אחרונות של רבע. סנדי כהן תקוע, נעזר עכשיו בקרביץ. שעון ה-24, מאופס שעון המשחק. שעון הרבע מראה 7 שניות. ון וליט, מטעה, מכוון, מרים ומחטיא. עכשיו צריכה לבוא זריקה. יסל! ויש עבירה, ויש הליכה לקו, ויש לנו את קמפ שמנקה את כל הלכלוך. ומניח פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם את הלאפ הזה. כמה נקודות יש למוריס קמפ? 8. 8. כמה אופנסיב ריבאונד יש לו? 3 ריבאונדים בהתקפה, משם הוא חי, מהזבל, מהכדורים מעל הטבעת ומתחת לטבעת, לא שחקן של טכניקה, תראה את ההבדל, זה כל ההבדל כרגע בין הרצליה לגליל עליון. ריבאונד התקפה, נקודות מהזדמנות שנייה. 9 נקודות למספר 9 על הגב, קמפ. והרבע הראשון מסתיים לו, רבע של 24-20, רבע שבלא מעט דקות לא ראינו, לא את השחקן הכי טוב בליגה, מפאת עבירות, נמרוד לוי בצד השני שתי עבירות, הרבה בלגן, קבוצות שצריכות לארח משחקים ב-9 בערב, בוויק דיי, מאוד קשה להביא ילדים, להביא נוער למשחקים שכאלה, 7 זה על הכיפה. רבע שני כבר מתנהל לו עם וושינגטון, עם הגב לסל, מושקוביץ, חצי התקפה עליך, לואיס עכשיו, חודר, קצר, וושינגטון, אין לו את הכדור החוזר לבאב יש, ובאב ממהר. מרים את הראש, דאוסון מחזיר לו, באב מחזיר לדאוסון, עושה את הסיבוב, עושה את העצירה, לוקח את הזריקה מחתיא. עוד פעם כן. ריבאונד התקפה, עוד נקודות, ועוד פעם הולך אל הקו. אני לא זוכר, אתה יודע, רצף כזה של כדורים חוזרים בהתקפה, של שחקן לא הכי גבוה, לא הכי חזק, אבל מיקום וטאץ', גם זה צריך. אז מוריס קמפ פירק גם את משחק ההתקפה האחרון, כלומר את פוזיישן ההתקפי האחרון של גליל עליון, כי על תרגיל המספריים האלה שם הוא היה והפריע לזריקה, ועוד פעם נקודות מהזדמנות שנייה,
ועוד פעם ריבון התקפה, ועוד פעם מוריס קמפ שמפרק לבדו את גליל עליון. מוריס קמפ מגיע לממוצע נקודות שלו העונתי פר משחק כבר עכשיו עם 12 נקודות, 5 מ-5 מהשדה, 6 ריבאונדים, 4 בהתקפה, מספרים של מפלצת, והכל הוא עושה ב-7 דקות פחת. גם הוא חלק משמעותי מהזכייה של הרצליה בגביה, בוא נאמר 6 דקות פחת. מושקוביץ לא מצליח לגלגל את הכדור הזה טוב, קרביץ עכשיו מרים את הראש, משתמש בוון פליט לעבור את קו החצי, והנה באב דקה בתוך הרבע מאחורין, קרביץ שוב באב, שוב לא מהסס, שוב מרים שלשה, שוב מחטיא אותה. כמה אנחנו עכשיו? 1-6 באחוזים 17. די, מושקוביץ צריך לראות את המסירות האלו, הוא מפספס כי הוא עסוק בכדרור. אייזנדוף בחוץ, וושינגטון לא מגיע לכדור, דאוסון לפניו, הנה קרביץ, עבירה של מושקוביץ, קרביץ צעד ראשון מהיר, מושקוביץ שם עליו שתי ידיים. אז אני ברשותך, ואתה יודע שזה קורה בערך פעם בשנה, אני רוצה לחלוק עליך קדימה בעניין של איתי מושקוביץ. אין בינינו ויכוח שמדובר באחד השחקנים הכי מוכשרים בכדורסל הישראלי, ואין ויכוח שיחסית לעונה הראשונה זה בסדר, המספרים שלו בסדר, הנתונים בסדר. אני במרץ מצפה ממנו להרבה יותר, והוא צריך לצפות ממנו גם להרבה יותר. באילו אספקטים? להיות שחקן הרבה יותר שלם מאשר היכולת שלו לייצר דברים לעצמו מכדרור, כי בכל האלמנטים בשלב הזה הוא כבר צריך להראות התקדמות יותר גדולה, בניהול המשחק, בהבנת המשחק, בקבלת החלטות הגנתיות, למה? בכמעט כל פרמטר. אוקיי. קבל. רוצה אבל זריקה מחצי מרחק, את זה יש לו. את זה, לא רק שיש לו, אני לא יודע מי עושה את זה טוב ממנו בכדורסל הישראלי היום. עד כדי כך. עד כדי כך. מה ששלו שלו. נאמר זאת כך. הנה דאוסון מחפש נקודות ראשונות. לוקח את וושינגטון לסל, משתמש בגוף, מוציא החוצה לקרביץ. לא יכול לזרוק, כן יכול לחדור, קמפ נחסם מאחור. ווושינגטון מרים את הראש, שולח את מושקוביץ, יש לו את צ'אצ'ה מצד ימין, עכשיו הולך אל הגבוה מול דאוסון, קשה לו, הוא מסתבך שם, הוא מתברבר שם, נותן למושקוביץ לשלוש, יאה, תראו מי הגיע, תראו מי הגיע, איתי מושקוביץ, כולו בן 21, כמה ביטחון בזריקה. איזה כישרון טהור, איתי מושקוביץ', האיש הזה, האלם הזה, יכול להיות חתיכת מפלצת בכדורסל הישראלי, וזה יעשה לו, החיים שלו יהיו יותר קלים, אם אף אחד לא יעשה לו הנחות. זה לא מספיק הבלחה מדי פעם, 21 זה לא ילד, 21 זה גבר, וב-21 אנחנו רוצים לראות את הדברים האלה בצורה יותר שיטתית, אנחנו רוצים לראות אותו קצת פחות מרוכז באיך הוא מכניס את עצמו למשחק, ולהבין שהוא יכול להכניס את עצמו למשחק גם דרך האחרים וגם דרך פעולות יותר עירות בהגנה. הוא כבר מספיק מבוגר ומספיק שם כדי שאנחנו נדבר עליו כשחקן דומיננטי בליגה הזאת. 8 נקודות בפחות מ-4 דקות, מושקוביץ בין ה-21 מהנוער של הפועל גליל עליון לעירוני רמת גן מהליגה הארצית, אליצור נתניה אחר כך, היה חלק מפרויקט שחקן אמיתי. עונה שעברה בליגה הלאומית, 19 נקודות בממוצע למשחק, 5 אסיסטים ו5 ריבאונדים, והיה פאוור האוס בליגה הזאת. MVP קל. אחראי ישיר, ישיר, על הקאמבק של החבורה מכפר בלום לליגה הבכירה. 7 דקות, 11 שניות לסיום הרבע השני. רגע, מי אחראי על כפר בלום? מושקוביץ מנתניה. כן, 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 סליחה. לא, לא, לא. צ'אצ'ה הגליל, בסדר, הכל טוב. צ'אצ'ה מהגליל, נכון, נכון, טעות שלי, תיקנת יפה. ערני אתה תמיד, זה מה שהופך אותך למה שאתה, חבר. לאחד שבדרך כלל יושב. 3 דקות, פנימה. אגב, תגיד, גיל, מי הפרוספקט הכי גדול בכדורסל הישראלי היום לדעתך? פרוספקט? ישראלי? כן. אולי צ'אצ'ה. שאלה טובה. קרביץ, על קו הבסיס,
קרביץ הולך חזק ומניח, יפה מאוד, קרביץ. שמע, יש תחושה שקרביץ הוא גדל פיזית ממשחק למשחק. הוא נהיה יותר גבוה כל משחק ויותר רחב כל משחק ויותר יעיל. אתה יודע, בשנה שעברה, באחד המשחקים אני תהיתי אם הוא יכול לשחק בעמדה מספר אחת, קרביץ. וכרגיל תהיתי, לגמרי מספר אחת. לגמרי מספר אחת עם מאמן שיהפוך אותו לרכז הרבה יותר טוב. הלאה, צ'אצ'ה. הלאה, פרוספקט. תופס את הכדור תחת הסל, לא מעניין אותו מגע, לא מגע. יכול להרוויח פה את המקסימום. אגב, אתה אמרת, אתה יודע, אתה אמרת, אתה חושב, זה שהוא הפרוספקט ממספחת בכדורסל הישראלי, בעיניי, אין ויכוח. הפרוספקט הכי מרשים בכדורסל הישראלי, ולא רק בשנה הזאת, אלא בכלל, בתקופה האחרונה. עובד יפה מאוד צ'אצ'אשווילי, גם מקו העונשין, חשוב מאוד לביג גיא, תראו את המספרים שלו. קצב נהדר של שורה סטטיסטית מרשימה. והנה בב, שדף את קרביץ. נקודה בלבד, מפרידה בין שתי הקבוצות. קרביץ עולה חזק שמאלה, תן את זה לקמפ. ננסה לקחת את וושינגטון לטבעת! לא יודע מה הוא מתווכח, וושינגטון, אני חושב שהייתה עבירה. בצד השני אומרים שהיה איזשהו אופנס פאול, בוא נראה את מרפק שמאל של קמפ. אין פה אופנס פאול. מסכים. ויש פה דיפנסיב פאול. מסכים. אתה יודע, גליל עליון מראה סימנים של חזרה דווקא בלי נמרוד לוי ואייקי רבו. ועם ההרכב הזה של אייזנדורף בשלוש ושני הגבוהים ביחד. אגב, מה עושים עם אונואקו? מחזיקים אותו עוד דקה אולי על הספסל, אם העסק יתהפך לו אז בטח. אני מניח. כן. מדויק, בני הרצליה עם 50% מן הקו. שזה לא משהו, אבל ידיים בפלוס. הנה לואיס, נקודות עוד אין לו. צ'אצ'אשווילי נותן את זה למוסקוביץ'. תקוע קצת, אייזנדורף מול דאוסון, סוף שעון, לואיס, 4 שניות, פנפליט שולח יד. בכלל תרגיל המשכי, אתה יודע, זה מתחיל עם חסימה מדורגת לטובת שבון לואיס, וזה מסתיים עם חדירה לסל של שבון לואיס כדי לסחוט את העבירה הזאת. הרבה מאוד סבלנות במשחק ההתקפה האחרון. הנה פה אנחנו רואים את הסיום, ון וליט לא יכול לזוז ביחד עם שבון לואיס. עכשיו גיל, תראה את ההרכב של אורן אהרוני, ברגע שקריס באב נכנס במקום ון וליט, בעמדה מספר 5, קמפ, בעמדה מספר 4, סנדי כהן? כנראה. דאוסון? קרביץ? באב? All of the above, בינתיים, שוויון. לואיס יפה מאוד על קו הבסיס. יד ארוכה, מניח. נמרוד לוי יחזור אצל ברק פלג. טיים דאוסון נותן יופי לקמפ, עוצר, מחכה. איך שם בעבירה. תראה, שים לב לדרך השונה שבה מנהלים, המאמנים מנהלים את העבירות. בצד אחד, הרצליה, שני הגבוהים הפותחים שלה עם שתי עבירות, גם ון וליט וגם אונואקו, נחים. צד שני, נמרוד לוי על שתי עבירות שלו עכשיו חוזר, ומצד שני, גם ברייס וושינגטון עם שתי עבירות. לא, טעות שלי, רק נמרוד לוי. גם ברייס וושינגטון עם שתי עבירות, אוקיי. כן, פלקה והעונשין, בפעם החמישית והשישית כבר. רוצה להחזיר את היתרון לקבוצה שלו, רוצה לשפר 4 או 5 מ-10 מן הקו. הרצליה הולכת למעלה מפי 3 לקו העונשין בינתיים, גם האוהדת הזאת יודעת. קמפ, מדויק, איזו מחצית למוריס קמפ, 15 נקודות, 6 ריבאונדים, החטאה אחת בלבד, מכל הטווחים. הנה מושקוביץ מול קרביץ. עובר אותו, מנער אותו, עבירה סוחט. קרביץ קצת קרוב מדי, קצת מגע מדי. כן, אתה יודע, שווה את זה. אם המחיר הוא פעם אחת חטיפה, פעם אחת עבירה, הכל בסדר.
זה מעניין לראות איך ברק פלג מפריד בין אייקי רבו לשרון לואיס. חלק אולי מהפקת הלקחים בהמשך לתקופה הבעייתית הנוכחית של הנושא של גליל עליון. אירבו. לוי. נכון. רעיון יפה להביא ככה לטופ אוף דה קי את מושקוביץ בשביל... בשביל ההיי-לואו הזה. בדיוק. כי צ'צ'שווילי ניסה לקבל את הכדור בהתחלה, השומר שלו עמד במקום שמנע את המסירה, ואז נעילה, מסירה למעלה, מסירה למטה. צ'צ'שווילי! מחטיא את הדנק עכשיו, והמתפרצת בצד השני, באב, עוצר. עכשיו זו כבר זריקה טובה! יחי ההבדל. שהוא לא צריך לייצר לעצמו, וכשיש לו את... פתאום מבט פנוי, זה נכנס. שוב חמש הפרש, הרצליה. אז קודם כל פה צ'אצ'ה הגיע לדנק, אז... כן, אבל הוא היה לו טיפה, הוא טיפה נדחף קלות, או המגע קצת... תגיד, מה נדחף קלות? הוא סבן פוטר, איזה נדחף קלות? זה מה שהיה. אז זה לא, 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 לא מתאים לנו, אנחנו מוכרים. נכון. בצד השני קריס באב, תראה, האמת היא זהו מחצית מאוד הצלה של קריס באב. מוותר לעצמו, לא הולך לטבעת בכלל, אלה דברים שהוא כן נראה לנו שהוא יכול לעשות. 2-7-3 נקודות, כולל השלושה הזאת במהלך האחרון, אבל האיש כל כך מוכשר, שחקן התקפה כל כך קטלני, שגם במחצית בעייתית הוא מצליח להגיע לנקודות שלו. זה מן הסתם מקבל יד חופשית מהמאמן שלו, תזרוק. מתי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. אנחנו מאחוריך, כך אני מניח, אומר לו כל הספסל הזה שמאחוריו. אגב, המאזן בין הקבוצות בכל הזמנים בליגה עומד על שוויון 18-18. אז גם זה יישבר בעוד מחצית לחצי של רבע. לא, אני פה רוקד למיליון דולר. לא, חשבתי שאתה מוציא מחשב, מה זה מחצית ורבע של... מחצית ומחצית של רבע. לא, לא, אני חשבתי שאומרים מיליון דולר ואונואקו שומע את זה ואומר לסוכן, תקשיב, זה היעד. זה החוזה הבא. יש את המיליון דולר הזה ויש, בוא נצא בחלום, במיליון, ואני המיליון שיש לי בשירה הישראלית זה מיליון דולר של רפי פרסקי. זה מה שיש לי בראש. אוקיי. אני עד כדי כך עתיק. הנה צ'צ'שווילי לקנדי שחזר לשחק מול דאוסון, לוקח אותו ממש אל מתחת לסל, אבל לא יכול לשחרר זריקת צ'צ'שווילי בסוף שעון. מישהו צריך לזרוק, יראה בו מעודכן ומעיף ומחטיא. כדור לא פוגש את הטבעת, לכן הלך הכדור. טיפה מגע בזריקה הזאת של אייקי רבו, אבל לפני כן בוא נדבר עוד פעם על צ'אצ'ה. עד עכשיו, במהלך המשחק ראינו 3-4 טעויות זריקה של צ'צ'שווילי, באף אחד מהן הוא לא זרק. אם אתה תמשיך לו לזרוק, אף אחד לא יאכל את ההטעיה שלך. אתה צריך להראות שאתה גם מסוגל. באב, דאוסון, מול אירבו, גדול ממנו פיזית, שם מקבל את לוי, קטן ממנו פיזית. בכל זאת מרים זריקה לא טובה, קצת מכריח. כן, יש פה בעיית איום, תכף נדבר על זה. אירבו מול קרביץ. אירבו זריז, מהיר, נטרן, הכל. קרביץ ממהר בצד השני, באב פנוי, יופי לקמפ. סנטה שתיים, שוב סוחט עבירה, שוב הולך אל הקו. הכל כאן מושלם במתפרצת האחרונה של הרצליה. קודם כל זה לאחר שהיא סופגת נקסל. אז אף אחד לא עוצר ותופס את הראש. כדור ראשון מגיע ומהר מאוד לקרביץ, לבאב. ופה, בדנקר ספוט, באזור הזה שמתחת לסל, שמתחת להגנה, שחקן הגנה לא יכול להיות איתך שם, מסירה על אוטומט, בדיוק כמו שמריצים באימונים. איזו מחצית ראשונה מטורפת לאיש הזה על הקו. 18 נקודות, לא יודע מה זה להחתיא, יש לו 6 כדורים חוזרים וסחט כבר 5 עבירות והכל ב-11 דקות. רגע, תגיד, אתה מכיר איזה איש סטטיסטיקה שיוכל לענות לנו על השאלה, אם הוא סוחט 10 עבירות זה יכול להיות טריפל דאבל? וואו, העלית פה סוגיה, בינתיים צ'צ'שווילי קצת מתעייף, קצת מתבלבל, באב עכשיו יכול להעניש, אבל מעדיף לעשות משהו מאורגן. ומאורגן זה אחד על אחד שלו מול לוי. כהן, תולש, חודר, מניח סנדי כהן. הרצליה פשוט מענגת אותנו בכמה התקפות, יוצאות מן הכלל. והיא מגיעה לטבעת. מגיעה לטבעת אצל קאפ, מגיעה לטבעת עם סנדי כהן. צעדי. צעדי, צ'צ'שווילי. בואו נסתכל על איבודי כדור. זה היה כבר השמיני
של האדומים מול שלושה בלבד של החבר'ה בלבן. שמע, דיברנו על אורחים שיש לנו במשחק, אז עד עכשיו דיברנו על פיט מייקל, עכשיו מצטרף אלינו עם כובע אדום סולימן בריימו, סולימן הרחב. כן, תכף תראו אותו במרכז התמונה, ממש ממש. ממש במרכז התמונה. הנה סולימן. כובע אדום שם באמצע, תכף נביא לכם קלוז-אפ. טיים, אנחנו עם שלוש דקות וקצת לסיום המחצית הראשונה. באב, נא יפה. וושינגטון מעיף אותו לפרקט. עבירה. שמע, גיל, אתה דיברת על זה עכשיו. השטף ההתקפי של הרצליה הוא הכי יפה בכדורסל הישראלי, נכון לעכשיו. אמת. התנועה הזו ללא כדור, עכשיו בהתקפה מסודרת של באב, שעד עכשיו התעצל והסתובב סביב קשת שלוש הנקודות, על אוטומט, על הרגע הנכון, בדיוק מגיע כדי לקבל את הכדור. נפלא. ועכשיו תוסיף לחבורה הזאת את מי שכונה בתקופה האחרונה, השחקן הכי טוב בליגה. סולימן בריימו? השני הכי טוב. בריימו בהחלט מהטובים, אבל אני מדבר על אונואקו. יושב על הספסל, כבר איזה רבע שעה של כדורסל, והקבוצה שלו יכולה לעלות עכשיו ליתרון דו-ספרתי. בלעדיו. והגבוה השני, אדי ון וליט, יושב לצידו גם לא מעט דקות. כן. ככה זה בליגה שלנו, גם מייקל יודע את זה. אתה רואה את המספרים האלה? המספרים האלה מטרידים אותי, גיל. כי אנחנו כבר למדנו בכדורסל הישראלי שמי שזורק יותר עונשין, הקבוצה השנייה מתלוננת על השיפוט. מחטיא את השלשה הזאת, לוי ומי אם לא, קפיצקם. איזו מחצית של כן. משהו באמת יוצא דופן, ויש עוד 2 דקות ו-40 לשחק הכדור אצלו עכשיו מול ירבו. לוקח אותו לסל, כאילו הוא איננו, שלושה עליו, משחרר את זה לכהן, בפנוי, עושה את ההטייה, עושה את החדירה, עושה את הפלוטר, לא עושה את הנקודות. אפילו אותנו הוא התאבב עכשיו בהטייה הזריקה הזאת. העבירה של קמפ. זריקות. כן, אין עבירות לתת. שתי דקות וחצי. בדיוק, סיום המחצית הראשונה. די.ג'יי קנדי בן 33, אוניברסיטת סיינט ג'ונס. אחרי זה היה ב-NBDL, משם לקליבלנד קצת. ואז גרבלין, חולון בעונת 13-14, היה בקרסני, בלודוויגסבורג, באיניסי, בסין, ושוב בלודוויגסבורג, בקרשיאקה. אחרי זה מצא את עצמו במלבורן, אוסטרליה, קצת בוונציה, רופי פרומיטי. שימי ולנתון הבא באדיבותו של אבישי סלונים. האגדי. המפלצתי. כן. עד לזריקת העונשין עכשיו, מדד היעילות של גליל עליון, 27. מדד היעילות של מוריס קמפ, 27. שתי דקות לסיום מחצית ראשונה בינתיים בשליטת הקבוצה המקומית, והנה אייקי רבו, לוי חוסה מסתובב, רבו רוצה לבד, כל הספסל צעק אנד וואן, אבל אולי יהיה לו וואן בקו העונשין, אולי שתיים. אייקי רבו לצד משחקים באמת יוצאי דופן. לא נשכח לו לעולם את סיום המשחק של הקבוצה שלו מול הפועל תל אביב בדרייבים. מדי פעם מגלה גם משחקים שבהם הוא לא ממש מופיע, לא ממש יעיל. אני עד עכשיו שומע את הסאונד אפ, יש לי טינטונים באוזן. תשמע, כשאין לך אוויר, אז אין לך אוויר. אין אוויר. תשמע, מעקב עבירות, בני הרצליה. סנדי כהן, שתי עבירות. מוריס קמפ, שתי עבירות. צ'יף אונואקו, שתי עבירות. אדי ון וליט, שתי עבירות. ועדיין, אם לא מסיים את המחצית כשיש מישהו עם שלוש עבירות, לא קרה כלום. יורד לו הפרש לשבע. קרביץ כמעט מאבד. שמונה. הגנה טובה עכשיו, שלי רבו את לוי. כדור גליל. הלך הכדור. אוקיי, אז קרביץ הצליח להוציא את הכדור מהידיים של מושקוביץ', עכשיו לא מצליח להסתדר מול הלחץ שגליל יון מפעילה אליו. התייעצות, האם הביניים לפני? ביניים, כדור הרצליה. כדור הרצליה.
אוקיי, יש פה שינוי בהחלטה. והסבר של ספי שמש. כן, ספי שמש אומר שלפני ששעון השמונה שניות, מה שנקרא, חוק השמונה שניות הופר, היה כדור ביניים. והכדור ביניים, החץ הוא חץ הרצליאני. אז לא הייתה כאן עבירת חצי, או אי המעבר של החצי בשמונה שניות, כי פה הייתה כדור ביניים, ועכשיו השעון יורד לו בעוד שתי שניות, ולכן החץ שאתה כל כך אוהב, לא סובל את הדבר הזה. שולח אותנו במקום כדור של האדומים, לכדור לבן. אנחנו בהפסקה עם מקבץ הודעות, ואז כתבה על צ'יפ אונוואקו, מתוך המגזין חמישיות. לפני שנשוב למחצית השנייה בינתיים. אצלי ידע שהיא חייבת להעביר את הכדור קדימה. דאוסון, גם את זה הוא מחטיא. מחצית ראשונה לא טובה שלו, גם לא של ון וליט. שאיכשהו מעיף את הכדור הזה לכיוונו של קרביץ. אולי עכשיו, דאוסון, בחוץ. אייזנדוף על הכדור החוזר, יראה בו עכשיו, מרים את הראש. אפשרות למזהר. הולכים לקנדי מול באב. שני שחקנים עם לפחות מבנה גוף דומה. לוי לשלוש. וואה. אוקיי. דקות ראשונות של הרצליה עם שני מובילי הכדור שלה ביחד, כי אתה יודע, דיברנו על החוסרים ואונואקו ובן וליט, אבל הרבה מאוד דקות היו גם בלי קופר. אמת. דאוסון. מול לוי, מכניס לבן וליט. עבירה. נסחב ונדחף ולקו ילך. מה נותן את העבירה הזאת לאייסדוף? מה העניין? אוקיי, שלחת אותו לקו, אי אפשר לנסות להחזיק מעמד עוד שנייה? ון וליט זה שם משפחה של אחד מטורונטו עד אשר יוכח אחרת. וכרגע לא ממש מוכח אחרת במחצית הזאת. רמת פיזיות קצת שונה, אבל... כן, גם לא אותם סנטימטרים. המשותף לשניהם זה ששניהם לא נבחרו באף דראפט. כן. אני יכול לחשוב על עוד כמה דברים. אנדי ון וליט, 2.13 מטרים. היה גם באוניברסיטת ויסקונסין וגם בוויליאמס אנד מרי. בעונה שעברה שיחק בליטה. שחקן הנבחרת הבלגית מדייק פעמיים מקו העונשין. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של המחצית הראשונה, לואיס נחסם שם על ידי 2.13 מטרים מבלגיה. קופר עכשיו, כדור הולך לבאב, קאץ' אנד שוט, קריס באב, שלשה שלישית שלו, הוא כבר עם 11 נקודות בלי שנרגיש. מפרק המומנטום, אם אתה מרגיש אתה בעניין, הופ, מתפרצת, הופ, קופר, שלשה. יראה בו מקטין ל-10, מקטין. פה רשלנות בהכנסת הכדור, בחינת באב את דאוסון. ושוב אפשרות לאדומים להוריד את ההפרש לחד ספרתי, שיש הבדל של, שיש עוד התקפה אחת לפחות גם לחבר'ה בלבן. תראה בו, מקבל חזרה מאייזנדוף, חודר, עוצר, לוי חצי מרחק רחוק, חצי מרחק מדויק, פסק זמן של אורן אהרוני, הוא אומר, טוב, ההפרש חד ספרתי, אבל יש לי 21 שניות פסיק נקודה, פסיק אחד, בשביל לעשות פה, להחזיר את היתרון לדו ספרתי, ועל כן, מבקש פסק זמן. תראה, גליליון מצליחה להחזיק מעמד התקפית, למרות מחצית לא מרשימה של נמרוד לוי, עכשיו עשה 7 נקודות, אבל לא מרשימה, שוון לואיס ממשיך להיראות, טיפה תלוש, 2 נקודות, אחוזים בעייתיים, גליליון שם. נופלת בירידה להגנה, נפלה בריבונד הגנה, אלה דברים שיכולה לתקן בטח בקצב המשחק הזה. שתי הקבוצות עם 4 שלשות כל אחת, אבל באחוזים לא טובים, סביב ה-30. מוריס קמפ חתום על אחת המחציות הנהדרות בתקופה האחרונה לאיזשהו שחקן, באיזשהו משחק, 18 נקודות, 7 ריבאונדים, החטאה אחת מקו העונשין. 6-7, החטאה אחת מן השדה, 6-7, סחט 5 עבירות ב-14 דקות, וקריס באב, אחד יחיד ומיוחד, הוא כבר על 11 עם 3-8 מחוץ לקשת, פתאום זה אחוז סביר, פתאום הוא לא מכריח, מסתכלים על עיבודי הכדור שלו, אין לו כאלה, מה רע? אלה לי. כן? אלה לי. אתה מקצוען. אני מקווה שאני לא טועה, אבל... זה גדול עליי.
הלו, תשמע, צריך להתעדכן. ידעת מי זה נורוז עד לאולסטאר? האמת שכן. אתה ידעת כי אתה צעיר ומגניב. לא, כי יש לי ילדות צעירות ומגניבות. אני התכוננתי, הבנתי שיש מגבת באוויר, אז שמעתי. נורוז זה הדבר הבא. או הדבר כבר עבר, דרך אגב. אה, יש כבר משהו חדש? כל יומיים בערך. איך עושים סל ב-20 שניות? מעט אורן אהרוני, בוא נראה את קופר, מתרגם הלכה למעשה. 14 שניות, נותנים לדאוסון, למין אופן כזה. חסימה עם ון בליט. דאוסון, שניים עליו, זה כבר סוף שעון, זה כבר ארבע לזרוק, זה כבר שתי שניות, ובכל זאת מרים, מכתיב וזורק ביד ימין אחרי הזמן. מחצית ראשונה מאחורינו, 47. לקבוצה המקומית, מחזיקת הגביע בני הרצליה, פועל נופר גליל עליון, ותשע בלבד. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה, איראבו יחד עם צ'צ'שווילי, גם אייזנדוף, קנדי ולוי על הפרקט, אז הנה נמרוד בא לעזור, מול באב, שולח עכשיו את אייזנדורף לאחד על אחד מול קופר. ג'אמפ שוט גבוה, הוא מדויק. קופר. באב. ואנחנו עם די-ג'יי מול די-ג'יי. קופר מול קנדי. חשבת על זה? חשבתי על זה, אבל לא רק אחרי שאמרת. שני הדי-ג'יים. ראינו את אונואקו עכשיו, אתה יודע, אתה רואה שהעבירות מדברות אליו, כלומר, גם כשאמור היה לבצע איזושהי חסימה, פחד מהמגע, פחד שישרקו לו את העבירה השלישית, וזה מוזר שאנחנו לא רואים את הרצליה דוחפת לו את הכדור פנימה ומוצ'צ'שווילי גב לסל. הנה הזריקה שחיכינו לה, אבל לא ככה. אייזנדוף מחתיא. קופר מרים את הראש, אונואקו נועל, מקבל, מפה הדרך קלה לשתיים, אולי דרך הקו, כי צ'אצ'ה דוחף, ודוחף כבר בפעם השלישית הערב, והוא הראשון על הלוח עם שלוש עבירות לשתי הקבוצות. כן, כן. לא, אני חושב של... למי עוד יש שלוש עבירות? לאייזנדורף. לא, לוושינגטון. לוושינגטון עם שלוש. אוקיי, אז קודם כל בואו שוב מחויבות לקצב, שמענו את אורן אהרוני ממש צורח, לצאת, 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 להעביר את הכדור כמה שיותר מהר לקופר, ואז הנעילה הזאת של אונואקו, ואז מגיעה הסבתא. קדימה. רק רשת. אני מסתכל על הסוכן מייקל. טוב, מכיר, מכיר את הסחורה. כן, הוא מבסוט. כן. מבסוט מהסחורה. אבל זה חלק מהקסם שלו, של צ'יפון וואקו, רזר רקוט. השנייה אבל מתגלגלת החוצה. אתה יודע מה חלק מהקסם שלו? ראיתם את האייטם במחצית, האייטם מתוך חמישיות, היה שם מבלי קסם, שיתף פעולה, ושלא יעיז יותר לשיר לעולם. אבל אש על הסבתא, כן? כן. הנה מתרחק, לא רוצה לבצע את העבירה. לוי! לוי מניח. חמש הפרש. תראה מי שומר על אונואקו עכשיו. תראה מי שומר על אונואקו ומה הרצליה עושה. נותן את הכדור הזה לסנדי כהן. עכשיו צ'צ'שווילי שומר על אונואקו. עם שלוש עבירות. שמונה שניות להתקפה של הרצליה. באב. עוצר קצת, משאיר יופי לסנדי כהן. זה הולך לאונואקו. סוף שעון שלוש שניות. בחוץ. תראה בו. עלי הופ. שלוש הפרש, משחק חדש. שוב, אייקה רבו, אני לא חושב שיש שחקן בליגה שדוחף את הכדור יותר מהר מטבעת לטבעת. אגרסיביות, בלי זוויות, והרצליה צריכה לחפש את המשמעת שקצת חסרה לה. בדקות שפחות הולך, מה היא רוצה לעשות בהתקפה? איפה הפאנץ' שלה? הפאנץ' שלה זה אונואקו בפנים. אז מחפשים אותו, מוצאים אותו עכשיו. קצר. אייזנדוף ממהר. שלושה מול שלושה, עם איראבו. מחכה לטריילר, זה צ'צ'שווילי. נפתח כבר המשחק לגמרי, ויצאה רק קבוצה אחת מחדרי הלבשה, קוראים לה הפועל גליל עליון. נהדר, דרך ההימור של ברק פלג שמשאיר את צ'צ'שווילי עם שלוש עבירות ועוד על אונואקו,
ובמיוחד הקצב המהיר עם אירבו. תראה את הנקודות רבע שלישי. באב, שם את השתיים שלו, מרגיע קצת את הלחץ, ויוצר קצת את השיטפון האדום. אירבו, לוי, רוצה שלשה, בחוץ, צ'אצ'אשווילי, אייזנדורף, משאיר לצ'אצ'ה, זה בורח לו. בכלל מתפרץ את הצד השני, הכדור הולך לקופר, יש לו את סנדי כהן פנוי, לא מרים את השלשה, מחכים לאונוואקו שיצטרף, זהו קופר. נסה לקחת את לוי לסל, נותן כדור לא מספיק טוב, אבל זה חוזר אליו לפינה, לשלשה, בחוץ. תראה בו עכשיו, תולש, ממהר, תראה איך הוא שורף את המגרש. קנדי, לשלוש, בחוץ. ואורן אהרוני ממצמץ ראשון אומר, אוקיי, בוא נפסיק את הטירוף הזה קצת יותר לאט. סנדי כהן, מרגיע יחד עם קופר. כן. העבירה היא של אייזנדורף on the floor. עבירה מספר 3. אמת. גם אייזנדורף, גם וושינגטון. 3 עבירות כל אחד. שים לב ששחקן שלא ראינו עד עכשיו מקבל דקה, הוא קארם אשור. עושה רושם שזה ברמת ההחלטה, או קארם אשור ברוטציה, או אייזנדורף. גם צ'אצ'ה עם 3 עבירות, וצ'אצ'ה על הספסל. כהן, באב. אחד על אחד מול אייזנדורף. מרים שלשה על הפרצוף שלו, לא קרובה לשום מקום. שוב הזדמנות של האדומים לנגוס, שלשה ויש לנו שוויון, הכדור יוצא לאירבו. אייקי רבו, יופי לוושינגטון, קרוב לטבעת, מחטיא בפעם השלישית במשחק הזה, אבל לוי נמצא שם, ריבאונד התקפה, פוטבק. והנה הריבאונד התקפה מהצד של גליל עליון, ואנחנו רואים את אונוואקו מאוד פסיבי, יותר מדי מודע לעבירות שלו, מוותר על קרבות בתוך הסל בשני צידי המגרש. אירבו עכשיו. לא יותר חזק מוושינגטון, אבל יותר גבוה, מוצא את קמפ פנוי, בחוץ. נראה בו עכשיו, יש לו את קנדי פנוי לרגע בצד ימין, מעדיף ללכת לבד לקו העונשין, ויהיה פה פסק זמן. אם הכדור השני של נראה בו ייכנס, או שעכשיו פסק זמן? לא, חילוף. תראה, מי ששינה פה את המשחק זה אייקי רבו. הרבע השלישי הוא הרבע שלו, הוא מעורב בכל המהלכים, וכל המהלכים הם מהלכים של 4 שניות וחצי. לוקח את הכדור, שורף את המגרש, והרצליה מתקשה מאוד להכיל אותו ולעצור אותו. מהון להון, תקו תקו, שוויון. זה מה שיש לנו פה. איך המשחק הזה נצמד לו, היה כבר יתרון דו ספרתי. חשבתי שתיתן איזה משהו עם היובל. תהיה יצירתי גם אתה, מה אתה עכשיו מפיל על היפותיקים? פסק זמן, כי היתרון הוא של הקבוצה מאצבע הגליל. 51-50, עושה פה בינתיים רבע שלישי של 12-3. ודיברנו לאורך המחצית הרבה מאוד על צ'יפון וואקו. יכול להיות שבמשחק הערב הוא הבעיה של הרצליה. צריך להתעסק איתו, צריך לחשוב עליו, צריך לעזור לו, צריך לוותר לו. כרגע הוא עם הפלוס מינוס הכי גרוע במגרש, עם מינוס 9. ואולי ביציאה עם פסק הזמן צריך לחשוב על הציבות אחר בקו הקדמי של אורן אהרוני. קרדיט לברק פלג, הקבוצה שלו יצאה אחרת מחדר ההלבשה. היא רצה, היא דוחפת, היא מפוצצת, וזה שווה לה. שווה למחיקת יתרון דו ספרתי, פיגור דו ספרתי לגמרי. אנחנו עם פחות מחמש דקות בתוך הרבע. והיא חזרה עם דברים שראינו מהרצליה במחצית הראשונה, כלומר, שליטה בריבאונד תקפה, למשל, כמו שאנחנו רואים עכשיו, כן. נקודות מהזדמנות שנייה, וריצה. אייקי רבו, מהרגע שהוא משתלט על הכדור עד שהוא מגיע לטבעת בצד השני, ושנייה ושליש. יראה בו. למה יראה בו? יראה בו. יראה בו. יראה בו. מיסטר MVP בשבילך. MVP של ה-All-Star Game, כלומר הוא ועודד אלפרין. ודאי, ודאי. כבודם במקומה מונח. על אחר הצהריים נפלא ביום שישי האחרון.
והנה קרביץ, מפסק הזמן, משתולל, ניסה להוריד כדור, עבירה ניסה לשחות, קוזה אומר לו, לא היה ולא נברא. רד להגנה. לואיס. לא ממש הגיע למשחק הזה, לואיס. והנה ירב, הוא משתמש בוושינגטון. שם את סנדי כהן על הגב, דאבל דריבל. דאבל דריבל. אז קודם כל בוא נלך לאיבוד הכדור של קרביץ. המטרה הרבה פעמים של לחץ, אנחנו מדברים על לחץ מעכב ולחץ כזה ולחץ אחר. פה אנחנו רואים את איבוד הכדור עם הלחץ של סנדי כהן על הגב. אבל מה שהלחץ גרם לקרביץ זה להיכנס למונח בכדורסל שנקרא כדרור ללא, לא בשליטה. אז לפעמים אם הכדרור לא בשליטה אתה יכול לייצר נקודות, אבל המטרה היא להשמיד את הרעיונות ההתקפים של הקבוצה ולגרום לך לנסות לשרוד תחת הלחץ, וקרביץ במהלך האחרון לא הצליח לשרוד. מחפש את לחזור ולהוביל, הרצליה, לא ככה, לא עם באב, וגם לא עם אונואקו שלא מצליח להגיע לכדור, וקנדי, הוא כבר בצד השני, הוא כבר בצבע, הוא כבר עושה נקודות, ומומנטום ומומנטום ומומנטום. הכל הולך אדום עכשיו. תראו את הריצה הזאת, 12-2, 2! זה מה שעושה הרצליה פה ב-4 דקות וחצי. כהן, וואו, עבירה, מה שנקרא, על הגבול. אז קודם כל היה כתוב שוטינג וספי שמש נותן פה זריקות. בתחילת המהלך נראה שקנדי עובד יפה מאוד עם הרגליים, תראה את זה, עובד יפה, עוצר את המהלך, אבל עם הסיבוב, זאת עבירה בלתי ספורטיבית, אגב. ואם הולכים היו למוניטור עכשיו, זה היה מסתיים בעבירה בלתי ספורטיבית בעיניי. סנדי כהן לא מדייק מן הקו, וסנדי כהן זה שחקן של 80% עונתי. החטאה השלישית שלו הערב. בדיוק, וזה מה שמפתיע. מוריד את ההפרש ל2 בלבד. גליל עליון. גיל, יש לי עוד תוכניות הערב, גם לך אגב. נכון. רק אומר. לואיס. מצא לרגע את הפרצה, יופי של כדור לוושינגטון. ומשם הדרך ללאה פקלה, איזו השתלטות על המשחק של גליל עליון, משום מקום. למה אני אומר משום מקום? מחדר ההלבשה. מחדר ההלבשה הולכים לטבעת, הולכים לטבעת על אונואקו. עברה עכשיו על קרביץ והוא הולך לשתי זריקות. נועקו וקרביץ ככה עכשיו באיזשהו דו-שיח לא ידידותי במיוחד. מלא תסכול נועקו, אנחנו מכירים אותו לאורך העונה, יש לו את המשחקים האלה שהוא קצת עם שפת גוף בעייתית. שמע, לפעמים שתי עבירות כאלה שהוא סופק על כלום מבחינתו יכולות ואתה מתייבש משהו כמו 40 דקות ברוטו, לא של כדורסל על הספסל, זו בעיה. השידר קצת איזושהי אפתיות גם בתחילת המשחק נגד אלת במחזור הקודם, אבל תראה את ההחלטה של אורן אהרוני, מוציא את מוריס קמפ, לא מחזיר את ון וליט, מכניס את שון דאוסון. שמע, אחת הסיבות לזה שהקבוצה באדום מובילה זה האחוזים מקו העונשין של בני הרצליה, 60%, המון החטאות, 8 או 9 כאלה כבר. זו בעיה. לואיס. עוברת קרביץ, כדור נהדר לוושינגטון, מחטיא אבל תחת הלחץ שם של אונואקו, והנה המתפרצת בצד השני. דאוסון פנוי בצד אחד, באב בצד השני, מי חותך? סנדי כהן. ובאב אומר, בוא נעשה משהו מאורגן. קרביץ, איזה כדור רע לאונואקו. עבודה נהדרת של ברייס וושינגטון. יראה בו עכשיו, ללוי, יפה. הבליץ נמשך. הכל הייקי רבו. כל הזמן אייקי רבו. 18-4 בשבע דקות. 4! תראה מה הולך שם בתוך הצבע, תחת הכותרת אייקי רבו, שומרים עליו, אז הוא יוצא החוצה לשלשה, בחוץ! אייקי רבו אמרנו, אייקי רבו, גם על הריבאונד, גם דוחף את הכדור, גם נעצר על קו העונשין, משחרר את קנדי, וחוזר לדי-ג'יי. דרך על הקו, דרך, רק 2, אבל הקונצרט
נמשך, זה כבר 8 הפרש גליל עליון. איזה רבע פסיכי של הצפונים. ואורן אהרוני, אני חושב שטיפה מתחרט, מרגיש שאולי חיכה יותר מדי עם החילוף של אונואקו, הוא יהיה החילוף הבא. הנה אונואקו עכשיו. מגיע וושינגטון, שם לו את היד. הוא לא רוצה להיות פה. לוקח את הכדור. נראה בו עכשיו. קנדי רוצה עוד 2. יש לו מחצי מרחק. פסק זמן אורן אהרוני, כי פתאום זה דו ספרתי, גליל עליון. ואם אנחנו מסתכלים על תוצאת הרבע הזה, אנחנו צריכים לשפשף את העיניים. 22-4. 4 מקבוצה שקלה 24 ברבע הראשון, 23 ברבע השני, ואנחנו פחות משתי דקות לסיום הרבע השלישי, 4 נקודות בלבד. חוזר איתך למשחק בכפר בלום. גם במשחק בכפר בלום, גליל עליון עשתה עבודה הגנתית נהדרת על הרצליה בכלל, על אונואקו בפרט, שסיים עם 10 נקודות. אונואקו לא היה חלק מההצגה או התצוגה התקיפית של הרצליה במחצת הראשונה, והוא גם אחד הגורמים המשמעותיים, המרכזיים, לבעיות ההתקפיות שלה ברבע השלישי. את גליל עליון זה לא צריך לעניין, היא משחקת בקצב נהדר שאותו מכתיב אייקי רבו. פעם אחר פעם, הנה תראה את הדוגמה הזאת, כאן לאייסדורף, הולך שוב טבעת לטבעת, פעם אחר פעם, עוד פעם אייקי רבו, גם במהלך הזה לצ'אצ'ה, ליהוקים הגנתיים מצוינים של ברק פלג, וזה נראה אחלה. טוב, קבלו מספרים מבאמת עולם אחר. אין פה טעות. מה שחסר פה בשקופית הזאת זה השעון. זה, כל זה, בשמונה דקות ותשע שניות של כדורסל. חד צדדי כזה אני לא זוכר הרבה זמן. מרשים לגמרי, באמת. משחק התהפך לחלוטין ברמת האנרגיות. העניין הוא שעכשיו הרצליה עברה להרכב או לחמישייה שהרשימה הרבה יותר במהלך המחצית הראשונה. 10 הפרש גליל עליון, עושה פה את אבי אבות הטוויסטים בעלילה. קופר. בב, זה שוב סוף שעון. מנער מעליו את האיש שלו בשביל להרים שלשה ולקבור אותה סופר חשובה. שופטים פה התעלמו אולי מאיזשהו שב. לא יודע, הרגיש לי כמו אולי עבירת מגן בהתחלה, אחר כך אולי עבירת תוקף. והנה האזורית שראינו במחצית הראשונה, ואז הרצליה ירדה ממנה אחרי שהיא קיבלה איזה שתי שלשות. הנה היא שווה. נראה בו. צ'אצ'ה חוסם, הכדור הולך ללוי. שוב סוף שעון, נראה בו, מטר מחוץ לקשת. קצר. ריבאונד של קמפ. אין כמו הגנה אזורית כדי להרגיע קצבים. מול הגנה אזורית הרבה פעמים אתה כופה על הקבוצה היריבה לשחק לאט יותר. באב! קצר. ריבאונד. אייזנדורף ראשון, והנה לואיס. אנחנו עם 48 שניות לסוף, רבע שלישי. חד צדדים אין כמוהו. שלשה של לוי הולכת החוצה, ניסו לעשות פה 2 for 1. יקבלו 2 for 1? אני לא יודע, 2 for 1 הזה זה מלכודת לפתעים הרבה פעמים. יכול להיות 2 for 1 ללבנים אם הם יזרקו ממש עכשיו. זה לא קורה. מה שכן קורה זה שחקן פנוי לשלוש, קוראים לו שון דאוסון. נאטו נייס. בדיוק. נראה בו עכשיו, הוא צועקים לו כדור אחד, מצד שני, יש עבירות לתת להרצליה. בוא נראה אם אהרוני דוחף לכיוון הזה, אולי לא צריך. 6 שניות לסוף ה-24. אהרוני בכלל לא מדבר על 2 for 1 וכאלה, על, סליחה, על fouls to give. אם יש fouls to give, אז צריכים להכריז את השחקנים המתאימים גם לעניין הזה. דווקא החילוף אצל ברק פלג מכניס את מושקוביץ במקום צ'צ'שווילי, רוצה אולי קליעה אינסטנט כזאת. אייזנדורף מחפש למי להכניס. לי רבו. מרים שלשה, אייקי רבו. בחוץ, ריבאונד, דאוסון. זורק ממגרש שלם. לא מדויק. רבע במעמד צד אחד. רבע של 22-7 מהדהד לקבוצה מכפר בלום.
הולך להיות לנו חתיכת רבע, הרבע האחרון. תראה, שתי קבוצות שקולות באחוזים מאוד נמוכים מחוץ לקשת 3 הנקודות עד עכשיו. ואתה יודע, אני לא מאמין במדד עבירות כביטוי לאגרסיביות או להגנה. אורן אהרוני יודע שהוא צריך איזשהו שינוי, הוא יודע שהרכב הנמוך יחסית עשה לו עבודה טובה בחצי הראשון, הוא יודע שזה הזמן להתרומם ולמחוק את הרבע השלישי לקראת דקות הסיום של ההתמודדות. והוא צריך ששחקנים שלו יבואו לשחק. אחד מהם זה שמסר עכשיו קופר, אחד מהם זה שמוסר עכשיו שון דאוסון. קריס באב, יש אחד כזה, זו שלשה חמישית של האיש, ב-38%. הוא מסיים את הרבע השני, השלישי עם שלשה, פותח את הרביעי עם שלשה. וזה תרגיל שמגיע מהספסל, כלומר, כדור פנימה, לואו פוסט פליי, חסימה מדורגת בצד שרחוק מהכדור, עד שהכדור מגיע לבא. בלי כדרור, בלי כלום. מוריד את ההפרש ל-4, היה כבר 10 אדום. מושקוביץ עם הקרוס אובר, על באב, זריקה קשה, שמאלה מדי, ריבאונד, וושינגטון, דאוסון חסימה אחת, קמפ חסימה שנייה, וגורדון מזהה עבירה שם. אז אבישי גורדון, עוזר המאמן של ברק פלג, מדבר עם צ'אצ'ה לנוע בתפרים, לנוע בגפים, כלומר, בתוך האזורית יש מקומות שבהם אפשר לזוז. ראינו בתחילת המהלך את אייזנדורף מנסה ללכת על הגב של ון וליט, אבל מה שהיה חשוב פה, עם כל הכבוד לתנוע בלי כדור, זה היכולת של ברייס וושינגטון, עם כל המגע שהיה עליו, להגיע למצב שהוא מקבל את הכדור פעם ופעמיים. 10 נקודות בממוצע למשחק ברייס וושינגטון. מה שכן, 55% בלבד מקו העונשין. אז זריקה אחת יש לו. והנה ה-50% עליהם דיברנו, אבל עם הריבאונד ההתקפה הוא אדום, מה אכפת לו? רגע, לא הייתה קבוצה ששלטה בריבאונד התקפה במחצית הראשונה? היו, הייתה. והיא הייתה אבי בלבן? היו הייתה. איזה יופי. אז הנה, וושינגטון עושה 3 נקודות במהלך הזה, בסופו של דבר. ושוב, מחזיר את ההפרש ל-7. קמפ, אחד על אחד מול וושינגטון. מתפרע. מאבד. יוצא קדימה ברייס, גם הוא קצת מתפרע. צריך להיעזר בחבר. אבל מוריס קמפ הוא חלק מה... אתה יודע, חלק מההבדל. מחצית ראשונה בלתי נשכחת. רבע שלישי, אוקיי. אבל הנה איבוד כדור וקופר. יחד עם קמפ צריכים לעשות נקודות מהאירוע הזה. אז אין מוריס קמפ במחצית השנייה, ואגב, אין גם אופנסיב ריבונד לרצליה במחצית השנייה, לא בצורה פיגורטיבית, בכלל, אין. לואיס. וושינגטון על דאוסון. לואיס! בחוץ, לא הגיע לואיס, לא ממש מסתדרות לו הזריקות ממרחק, וגם לא החדירות. ובצד השני, קמפ, כמעט מאבד, באב. מתקרבים אל באב, לא נותנים לו לנשום, אז קמפ מרים חצי מרחק. מה זה? מה הרצליה עכשיו עושה? אתה יודע, אנחנו התפעלנו והתפעמנו מהכדורסל ההתקפי השוטף של הרצליה, שום דבר מזה לא נשאר אחרי שההגנה של גליל מפרקת אותה במחצית השנייה. מושקוביץ' נחסם על ידי באב, יפה מאוד, ויוצא קדימה באב, ייקח את מושקוביץ' עד הטבעה, שם עליו את השתיים, הולך אל קו העונשין. על זה דיברת שי, על נאיביות של שחקן צעיר, שהוא כבר לא כל כך צעיר. אתה מרגיש שאין לך את המהירות ואת הכוח, תעשה עבירה כאן, תעשה משהו, תסגור את הקו, תגיע קודם, כל זה לא קורה. וזה מתחיל עוד בבחירת ההזריקה. כבר בהחלטה, על קריס באב, זו החלטה טיפה יהירה. לא צריך את זה. הפואנטות של גליל עליון, הדברים שהצליחו לה היו דברים אחרים. אתה יכול עכשיו להתעסק פחות בעצמך, ויותר במה שהקבוצה שלך צריכה ממך כרגע. וקריס באב לוקח את המשחק עליו, 21 נקודות, הוא מרגיש שבהיעדר אונואקו, הצובר הנקודות העיקרי השני של הקבוצה זה עליו, הוא בהחלט מרים את המשחק שלו, 7-17 מהשדה, 5 שלשות כבר יש לו, 3 אסיסטים. זה המהלך שהתחיל את הרבע, כדור הולך פנימה לפוסט-אפ של דאוסון, בצד השני קריס באב עולה על חסימה מדורגת, והמסירה מגיעה אליו אוטומטית. הנה המהלך עכשיו שמוציא את שתי הקבוצות בפסק זמן. גדול ממושקוביץ, חזק ממנו, מהיר ממנו אפילו. זו הפמליה של אורן אהרוני. זה לא אוהדים של הרצליה, אלה אוהדים של אורן אהרוני. יפה. האולם מלא פה, נותן לנו כמה בקהל, סביב ה-1200. לא רע, אך לא מספיק, ואני תמיד מצטט את קווין קוסטנר בסרטו שדה החלומות, If you built it, it will come. חד משמעי. שמע, איזה כיף של כדורסל.
אתה יודע, ראינו סביב אנשים, באו, אמרו, זה הרצליה, עכשיו גליל עליון. אחלה כדורסל. יופי של משחק, אווירה נהדרת, הילדים באים, אמרנו, דיברנו על השעות המוקדמות יחסית. נכון. זה מביא את הנוער, ובשבילו כל העסק הזה קיים בין היתר. וקריס באב אחד, יכול להשלים מהלך של 3 נקודות, יכול לשים את הממוצע שלו, את המספר שלו על 22, ויכול להוריד את ההפרש ל-4, במידה וידייק. מדייק. חילוף יהיה בגליל עליון, די-ג'יי קנדי ייכנס כשיתאפשר. בינתיים, 4 הפרש בלבד לאדומים. לוי, לי רבו, פנוי לרגע, מרים שלשה, לא פוגע היום מחוץ לקשת, ובצד השני, עכשיו זה 2-1. אחד מהם זה קופר, נעצר. פעם שנייה שהורס מתפרץ. הנה ון וליט. סנדי כהן מחפש את ון וליט על הפוסט, לא מוצא אותו, זה הולך לקופר, 9-24. קופר, קרוס אובר, הזיטיישן, כמעט מאבד, דאוסון. מרים בזמן, ברוך הבא, שון דאוסון, מוריד את ההפרש בחצי, רק 2 עכשיו, זה ההבדל. ואייזנדורף עבד יפה מאוד בהגנה, לא רק על דאוסון, גם לפני זה, יותר מזה אי אפשר לשמור. לוי, לוחצים עליו, תקוע לוי, הולך לשבון, לואיס. סוף שעון עכשיו, אייזנדורף אילתורים, מגיע סנדי כהן, לוקח לו ורץ קדימה, משתף את דאוסון. עכשיו יש לו את באב פנוי מצד שמאל, לא רואה את באב, לא רואה אף אחד, הולך לקו העונשין לשתי זריקות, ולאט לאט דרך ההגנה חוזרת לעניינים בני הרצליה. לאט לאט, ברגע שהיא משחקת מהר, אתה יודע, המומנטומים פה מתחלפים בקצב משוגע לחלוטין מצד לצד, ועכשיו זאת הקבוצה של ברק פלג שעושה שטויות, קבלת החלטות בעייתית, אייסדורף שמקדרר כשהוא לא צריך לקדרר. אני רק אומר שאם הוא יקרא את הזריקה הבאה, אז מישהו יגיד מילה שמתחרזת עם שלטון. עם שלטון או עם הון? מתחרזת עם. שוויון. 64. מתחילים מחדש. 6 דקות 40 לסוף. בואו, בואו, תתחברו. זה הזמן. לואיס. לוי עכשיו. מאבד. וקופר יכול להחזיר את היתרון לבני הרצליה. מחזיר. פסק זמן ברק פלג. כי הרבע הזה נפתח כמו הרבע השלישי. איך הוא נפתח? עם 12-3. אז זה היה אדום. עכשיו לגמרי לבן. וכך גם היתרון. קופר מניח. 10-0 זו הריצה. למה 0? מה מסמן לי אבישי? 9-0. דיברנו על איבודי כדור, דיברנו על מתפרצות, והנה האזורית הזאת של הרצליה, שדווקא מולה גליל עליון עכשיו עסוקה בכדרורים, ומול השחקנים שמציב אורן אהרוני בקו הראשון של ההגנה, יש מי שמייצר את הדיפלקשן. צריך לדבר על האיש הזה, כן. שהוא מייצג. כי הרצליה בלי אונואקו, טובה בשתי רמות מהרצליה עם אונואקו של הערב. בואו נשים את זה מספרית. הפלוס מינוס של אונואקו היום הוא מינוס 18. בואו נסביר לאנשים מה זה הפלוס מינוס, מדי פעם עוצרים אותנו ברחוב. אונואקו שיחק 12 דקות. יפה. ב-12 הדקות שהוא היה על הפרקט, הרצליה הפסידה ב-18 הפרש. בדקות שהוא על המגרש, גליל עליון קלה 18 נקודות יותר מאשר הרצליה, וזה ב-12 דקות. כלומר, זה לא נזק היקפי, זה נזק יאו ערדי. ואורן אהרוני שחיכה והיסס ברבע השלישי, רצה לראות איך זה עובד, מבין כנראה שהערב הוא צריך את הצ'יפ לידו. שישב לידו על הספסל ושלא יפריע. אכן כן, טוויסט רודף טוויסט, רודף טוויסט, בעלילה של המשחק הנהדר הזה, באמת נהדר. אתה יודע, אנטרטיינינג. וזה, בשביל זה כל העסק הזה קיים. הנה חיוכים גם של החבר'ה ביציעים, כי היו פה דקות של ראש חפוי. ואתה יודע, גיל, הרבה פעמים מאמנים ששומרים אזורית, בירידה לפסק זמן אומרים, אוקיי, אנחנו נחזור לאישית למהלך אחד, כדי שהקבוצה השנייה לא תתאמן על מה שהיא דיברה עכשיו. לא אורן אהרוני, לא הפעם. כמעט חטיפה עכשיו, לואיס, עם החדירה בחוץ, יש לו כדור חוזר, שהוא זורק אותו לדעתי על רגל לבנה? לא בטוח. לא בטוח.
הייתה תחושה שהכדור פגש רגל לבנה, אבל רותם קוזה עומד שם מתחת לסל. החלטי. כן, הזווית הכי קרובה, הכי נכונה, הכי מדויקת. תראה, זה הסתיים בעיבוד כדור, אבל כמו שאמרת, עוד לפני כן היה דיפלקשן. כלומר, הייתה נגיעה של קבוצה, של שחקן הגנה בכדור. הדיפלקשנים האלה מייצרים חוסר ביטחון של שחקני התקפה. זה בא לידי ביטוי גם בחדירה לסל של שבון לואיס. קופר עכשיו. 7 שניות להתקפה של הרצליה. קופר מרגיש טוב בדקות האחרונות, לא יכול לזרוק, אבל מישהו צריך. זו עבירה של קנדי, סוחב שם את ון וליט. עבירה שלישית קבוצתית. אז הרצליה עד עכשיו, במחצית השנייה, ביצעה 3 עבירות במצטבר. יכול להיות? היו 2 עבירות ברבע השלישי. נכון? אבישי סלוני מתקן אותי אם אני שוגה. 3 עבירות במצטבר לאורך כל המחצית. עבירות זה לחלשים, למה צריך לבצע אותם? באב ל3, קצר, ריבאונד. לואיס רצה יותר מבן וליט, לוקח לו, יראה והוא מסמן פנוי ברחוק. לואיס לא רואה אף אחד כל הדרך לדבת. 6-6-6-6. זה מה שמראה לנו לוח התוצאות. היידה, דרמה. באב, יופי לבן וליט, מפה הוא צריך להניח. קנדי עם עוד עבירה על ון וליט, משחק לא גדול גם לקנדי, היו לו דקות טובות בריצה, אבל נעלם לפני ונעלם אחרי, ועכשיו 2 עבירות מהירות. שולחות את אנדי ון וליט לקו העונשין, שחקן של 78% עונתי. תראה איזה הבדל בכמות הפעמים שהולכים לקו. הרצליה זאת היא הזריקה ה-27 שלה מול 11 של גליל עליון. העניין הוא שהיא כבר הספיקה להחטיא 9 זריקות מן הקו, שזה הרבה. זה יכול היה לתת לה איזשהו קושן, בינתיים הקושן שלה הוא 2 נקודות בלבד. מתקרבים למחצית הרבע הרביעי. סל רודף פה סל. ונשבר. ונשבר. לוי. מאוססים מאוד מול האזורי. לואיס, הנה השלשה הפנויה הולכת החוצה. קנדי הלכת, באבל הריבאונד, משחרר עכשיו את קופר, מרים את הראש. דאוסון בצד שמאל, סנדי כהן ברחוק בצד ימין, בפינה. מה עושים? הולכים לדאוסון. יופי, סנדי כהן. ברוץ! יום לא טוב של ון וליט, לא מרוכז, ידיים לא מספיק טובות. אייקי רבו עכשיו. מבקש חסימה, לא מקבל, אבל כן מקבל את לוי בפוסט. זה כדור רע לוושינגטון, איכשהו זה חוזר ללוי לבייבי הוק. בחוץ, ריבאונד של קופר. יש פה תגובות לידינו של הספסל של גליל עליון. מה, זה טריבונה. ממש. סנדי כהן מקפיץ את האיש שלו, דאוסון מקפיץ את האיש שלו, מרים את השלשה, מן המידה, ריבאונד אדום. לא מבין למה. והנה עכשיו, מתפרצת בצד השני, קנדי כבר בטבעת. סמטה 2 הולך אל הקו. יש לו פלא גוף עליון חזק וניטור, והוא אתלט עם טאץ', וזה שווה לו את האנד וואן המרשים הזה. אבל אם ראית בתחילת המהלך עכשיו, לאחר החטאה של דאוסון, 3 שחקנים מהרצליה תפסו את הברכיים ולא ירדו להגנה. זה שילוב של טיפה עייפות, וגם איזשהו תסכול מבחירת הזריקות. ובעניין, מהבחינה הזאת גלילו ניצלה את זה נהדר, גליל עליון מתקשה כל כך בהתקפה מסודרת עכשיו, אז עדיף שהיא תהיה לא מסודרת, שהיא תהיה מהירה. שוויון, קנדי יכול להחזיר את היתרון לאדומים, מחזיר. 4 דקות בדיוק לסיום מעכשיו. קופר, תראה את לואיס שומר עליו יפה, לוחץ עליו. קופר קצת תקוע, 2/3 מההתקפה הוא כבר מקפיץ. לא יכול לזרוק, בקושי יכול למסור, משתף את סנדי כהן, 2 שניות לסוף ה-24, כהן נדחף. טיפה, נכון. נדחף. נכון. אם זה וושינגטון זו רביעית. ולא צריך היה, כי הוא עשה עבודה הגנתית נהדרת ברייס וושינגטון, עד להחלקה הזאת בסוף תראה, עובד יפה מאוד, אבל כאן דחיפה נכון. זאת עבירה. עם הגוף, עם ההיפ. כן, כן. והיד קצת נכון. מיותר לגמרי. סנדי כהן, 7 נקודות. 1 מ-4 מקו העונשין הערב, 4 ריבאונדים, 0 איבודי כדור וזה יפה, אבל צריך לקלוע עכשיו, קולע, שוויון.
איזה משחק מתפתח לנו בעולם היובל. אנחנו מתקרבים למאני טיים. כהן מחזיר את היתרון להרצליה. קטן שברירי אבל קיים. יראה בו בצד השני רוצה להפוך את העסק לאדום. היי, קירה בו עם, עם 0 מ-6 מחוץ לקשת. נכון. קודם כל נראה שהוא בסדר, ההחלקה לא סימפטית, אבל הוא בחור חזק. עבירה הייתה, עבירה בסך הכל שלישית קבוצתית, אם אני לא טועה. כן, שלישית קבוצתית. שלאורחים אין עבירות לתת. נכון, עבירה שנייה אישית של קריס באב. אף שחקן בהרצליה עם 3 עבירות, אבל... החמישייה הזאת נראית קצת עייפה, תראה, גיל, תראה את שפת הגוף. גם קופר, גם באב, גם ון וליט. לואיס, חודר, נדר. משתמש יפה בגוף, נותן במפ קטן. נדר. מייצר לו את המרווח, שם את השתיים. הנה באב עכשיו. 3 דקות בדיוק לסוף. במינוס נקודה, באב מעיף. ון וליט קופץ, אבל לוי גבוה יותר. והעבירה היא של ון וליט. שמע, אני לא זוכר הרבה זמן שחקן שמרים 15 זריקות מחוץ לקשת, כמו קריס באב הערב. קולע ב-33%, 5 שלשות, אבל לזרוק 15 פעמים ל-3, זה קארט בלאנץ' מהמאמן. אוקיי. חוזר הצ'יפ. חוזר הצ'יפ, תראה. זה אימור. ואולי בגלל שהרצליה כרגע מרגישה שקצת נגמרו לה הרעיונות בהתקפה. אתה יודע, קריס באב שהראה לנו שיכול לעשות דברים אחרים, שיכול לעשות דברים אחרים, מתפשר, אולי צריך פה... מה זה? רשלנות, זה מה שזה. המהלך ההתקפי הראשון עכשיו מעניין. נכנס לנו וואקו. האם אתה מנסה בכוח להכניס את הכדור פנימה? או שאתה מסרק כדורסל מסביבו? בוא נראה. הזמן, 2:40, היתרון, נקודה, הפועל גליל עליון. באב יוצא מחסימה ומעניש! זריקה מספר 16 של האיש הזה מחוץ לקשת, 6 כאלה כבר נכנסו לו, אבל עכשיו כל סל חשוב, אנחנו עם 2-2-2 לסיום המשחק. לואיס מוכשל, לואיס הולך אל הקו, כי אין עבירות לתת בצד של הרצליה. שבון לואיס התייצב עכשיו ל-2. אבל יש הבדל. השלשה האחרונה של קריס באב הייתה אחרת לגמרי. לא ראינו כדרורים 9 מטרים מהסל. בדיוק. ראינו יציאה על 2 חסימות, שהשנייה שלהם היא אונואקו, חסימה שעליה לא מחליפים, ואז הכדור מגיע אליה, ואז הוא וייד אופן. 25 נקודות, הווייד אופן הזה. הנה, על זה דיברת. תראה כמה זה נקי, כמה הפולו סלו, וכמה הוא יודע שהכדור הזה נכנס. אבל... לואיס, מקו העונשין, ממזער. 7 נקודות בלבד, שבון לואיס, פעם ראשונה שלו הערב על הקו, שחקן של 74% מקו העונשין עונתי. בחוץ, כדור חוזר, דאוסון. נקודה הפרש, הרצליה. כל הזמן מבט על השעון, 2.10 לסוף. קופר עכשיו. שוב באב, עכשיו 2 עליו, יוצא החוצה, מקבל את צ'צ'שווילי, לקחת אותו לסל, תראה איך הוא רץ למגרש, שבון לואיס משאיר על 2 מטרים את צ'צ'ה מאחוריו, כמו גדול. קריס באב עכשיו שוב יוצא על חסימה של אונואקו, לא מסתדר, הולך באחד על אחד על צ'צ'ה שנכנס הרגע לשחק. עם היד החלשה, קרש גבוה, זה 3 הפרש. מה עושה גליל עליון? משתמשת ברבו ל-3, זה לא טוב. אונואקו על הכדור החוזר! סנדי כהן עכשיו! 2-1! זה הולך לבאב? זה הולך לדאוסון, ליורוסטר. למה טוב? מה זה היה? אם קריס באב היה קצת יותר אנרגיות, הוא היה מסיים את המהלך הזה ולא בורח לקשת 3 הנקודות. יראה בו עכשיו, עולה גבוה, יראה בו בכתי! אין עבירה, יש דאוסון על הריבאונד. התקפה עכשיו חשובה, אנחנו דקה ורבע לסוף. 3 הפרש כדור ביד, כדור לבן. אונואקו מול צ'צ'שווילי, לוקח אותו ב2-3 במפים. עבירה סוחט לקו ילך. בכוח הכוח.
בוא נראה. כן, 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 תופס בגופייה גם צ'אצ'ה, אין ספק שהייתה פה עבירה. פסק זמן של גליל עליון. 64 שניות לסוף. שלוש הפרש זה פוזיישן אחד, אבל צ'יפון וואקו ילך לקו העונשין לשתי זריקות, אנחנו מסתכלים על אונואקו עונתי. הייתה רחוקה מרחק איזה כמה דברים קטנים אולי בשביל לסיים. הישג שיהפך לרשמית בעוד 21 שניות, ועם חולון באמת מעפילה לשמונה הגדולות. שפו גדול למועדון הזה ולצעד הזה, אבל אנחנו בעניינים אחרים, אנחנו בענייני סבתות, בענייני צ'יפון וואקו, בענייני זריקה אחת שהוא רוצה מתוך השתיים לפחות שתיכנסנה כדי להרחיק את הרצליה מרחק שני פוזיישנים מגליל עליון. אונואקו לוקח את הזמן, לוקח אוויר, שם את הנקודה הזאת בשקט וברוגע. אגב, לדעתי זה היה פסק הזמן האחרון של ברק פלק. ואנחנו ניקח את זה בחשבון, אתה יודע, המשחק הזה עוד יכול ללכת לא מעט פוזיישן. עוד אחת לאונואקו. בחוץ, ריבאונד אדום. ארבע הפרש, דקה מתחילה עכשיו. הרצליה באישית. אייקי רבו, מול אונואקו, מרים לו זריקה קשה על הפרצוף, הכריח, זריקה לא טובה. גם אייקי רבו לא ישכנע אותי שזו הייתה זריקה טובה, ועכשיו שניים על קופר. זה מגיע לאונואקו שמרגיע דרך באב. רבו עושה עבירה. כמה זמן לוקח לשופטים לשרוק? היו פה שבע עבירות. מסכים, מסכים. הם ספרו, עשו שבע בום. עבירה, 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 נשרוק עבירה. כן, כן, שבע. אם הרצליה תנצח, זה בזכות האיש הזה, על הגב שלו, על הקוקו שלו, על הזריקות שלו, ועל 28 נקודות, כולל 4 מ-4 מקו העונשין. משחק ענק שלו הונח בסך הכל דקה וחצי בהתמודדות. אתה יודע, בטח אם אתה משווה למה שאתה רואה בגרדים של גליל עליון, ראינו דקות מצוינות של אייקי רבו, אבל עדיין הוא 2-11 מהשדה ו9 נקודות. ראינו כמה דברים לא רואים משבון לואיס, אבל בסך הכל 7 נקודות וחלש, והבעיה שם כשהרצליה אתה צריכה אותו. 6 הפרש, גליל צריכה שלשות, אבל היא קלועה אותן. היא לא צריכה לחטוף לאפים מסנדי כהן, או... כבר חשב על דנק, אתה מבין? מה עם העבירה? הנה באה. הרבה אוויר עכשיו השתחרר אצל 1200 איש פה ביציעים שאומרים וואו, זה היה קרוב ללכת לאיבוד ואו לחמוק לנו מהידיים, אבל התעשתות במאני טיים כנראה, ככל הנראה, תבטיח ניצחון בעוד 21 שניות, בטח אם כהן מדייק עכשיו. שזה מסובך עבורו הערב. או מדייק בשנייה. אם היה וידייק בשנייה, אנחנו נתקרב למצב ששני הרצפים מתארחים להם, רצף ההפסדים של גליל עליון בחוץ ורצף הניצחונות של הרצליה בבית. והנה זה קורה עכשיו, שלושה פוזיישנים הבדל ב-21 שניות, זה... אתה כבר שידרת את גליל עליון השנה עושה דברים משוגעים. צריך לקרות פה משהו עזוי ברמות.
קמפ מוודא שזה לא יקרה. מוריס קמפ קלה נקודות במחצית השנייה? לא. כי לדעתי לא, לא. אבל תראה את הנתון הזה. דיברנו על הנקודות וההפרש ברבע השלישי, אז שוב הרצליה הפכה את זה ברבע הרביעי, והאחוז של גליל עליון לשלוש, זה אחוז שאיתו פשוט מפסידים. זהו זה, המשחק הזה מסתיים לו עם ניצחון של מחזיקת גביע המדינה, קוראים לה בני הרצליה, היא מתקשה, אבל היא יוצאת עם ה-W אחרי 40 דקות של כדורסל, 79 מול 72, תוצאה סופית. הרצליה ממשיכה לשמור על הניצחונות שלה בבית, כמו שכבר אמרת, גליל עליון ממשיכה...